היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. הבטחתי לכם סרטון על פצירות מתכת, אז יאללה, כבר מתחילים. מה נדבר? שבועיים וחצי, שלוש. ומה זאת אומרת עבודה קשה? עבודה קשה זה אני מרימה דברים, פותחת דברים, עובדת בהרבה דברים. אני עובדת קשה וכל פעם אני עשיתי ציפורניים, התגלח לי ולא נשאר והייתה לי בעיה גדולה. אז בסוף אמרתי, רוצה ללכת למישהו, באמת מקצועני. כן. אז אני באמת הכי מבסוטה העבודה הזאת, וחזרתי זה. יופי, אני שמחה מאוד. אז אנחנו נשאף את הכל, וכבר אנחנו מתחילות. היי בנות, הלקוחה חזרה למילוי, ואנחנו כבר מתחילים. אני מורידה לה את עבודת אקווריום שעשיתי לה, וכל מי ששואלת לגבי אקווריום, כמה זמן לוקח להוריד, וזה שעות, וזה, זה ממש שטויות. אתם מורידות את זה צ'יק צ'ק. אני משתמשת עם ראש קרחת גס יותר, ואז אני מרימה מהירות כמובן, ואז העבודה ממש זורמת. ומכיוון שאני הולכת לעשות שוב אקווריום, אז לפני שמתחילים אקווריום, צריך באמת להוריד את העובי, וכאילו אנחנו מתחילות מחדש. אז אני אשאף לה את הכל, ואני אחזור אליכם. שלי חזרה למילוי, ותראו איזה הפתעה, מי נמצאת פה, מכינה סטים חדשים וצבעים חדשים שגם עליהם אנחנו נעשה סרטון. אבל בינתיים אני הולכת לעשות כאן מילוי ואין לי מושג מה אנחנו הולכות לעשות. כמו שאתן רואות, הלקוחה מאוד צבעונית, מאוד מאוד אוהבת רעש. אז בואו נראה מה אנחנו נעשה היום. וגם תסריטי תוך כדי. יש לך עוד משהו שאת רוצה? אז זו בעצם פצירת מתכת. זה מזכיר לי את הפצירות שפעם השתמשנו בציפורן טבעית. אז היה נורא מלאיב בהתחלה לקבל ולהדביק, ככה זה נראה, להדביק משני הכיוונים. אני כבר השתמשתי באחת, ובעצם אני עושה לכם סקירה אם אני מרוצה או לא מרוצה. העניין הוא שאני מאוד מאוד אוהבת את הגריטה של החומר הירוק. אני הראיתי לכם את זה גם בגלילי שיוף על ראש מנדרל, על הראש הזה. מאוד מאוד נהנית לעבוד איתו, זה no toxic. זה אומר שהגריטה שלו היא ללא רעלים. מה זה אומר? החומר הירוק שאתם רואים כרגע, זה בעצם הגריטה. מתחת יש דבק, גם פה, גם בפצירות האלו. הדבק הוא ללא רעל. יש דבק שהוא מאוד רעיל, וכשאנחנו משייפות ומחממות את הדבק, אז נפלטים כל העדים של הדבק. אתם לא מריחות את זה, אבל זה קיים. ברגע שזה no toxic, אז גם יותר בריא לנו כבונות ציפורניים ובטח לאיכות הסביבה. אז הפצירה הזאת היא בעצם פצירת מתכת שבה אנחנו מקבלות כל מיני סוגים
של פצירות. אם זה 150, 180, 240, אנחנו פשוט מקלפות פה את הדבק, כמו שאתן רואות, ואז מדביקות, ויש לנו פצירה שניתן לעבוד איתה. אפשר להדביק בצד אחד, אפשר להדביק בשניים, הנה אתם יכולות לראות אצלי, הדבקתי בשניים, יש לי פה פצירה אחת שהדבקתי רק צד אחד, אז זה נורא והיום, תמיד להדביק בשני צדדים. עכשיו, בעצם מה שאני רוצה להגיד לכם, אני עד היום משתמשת בפצירות שהן בעצם קרטון. הן מאוד נוחות, אפילו הפצירה האהבה יותר, במקרה הזה זה מגי, היא מאוד מאוד נוחה, גם הדקות מקרטון והן מאוד מאוד נוחות, ואני חושבת שאני אשאר איתם לאחר שעבדתי עם הפצירה הזאת, וממש ממש לא היה לי נוח. אני תכף אראה לכם גם סרטון קצר שצילמתי על לקוחה. ברגע שאני נכנסת פה בפינה ומשייפת, מה שבעצם הלקוחה מרגישה זה את הברזל פה, והיו לי כמה לקוחות שהתחושה מאוד לא נעימה, בניגוד לפצירה רגילה שאני נכנסת והיא לא מרגישה כלום כי זה קרטון. מה עוד שהצד הזה הוא חלק, הוא לא מחוספס, אפילו שהיא עדינה היא לא מחוספסת פה, אז הלקוחה לא מרגישה שום דבר. פה מצאתי את עצמי ממש עושה בעדינות ולא לוחצת חזק, כי מה לעשות, יש פה ברזל וזה לא נוח. הדבר השני שפסלתי, שבאמת הרגשתי שהוא לא טוב, זה הכובד שלה. אין מה להשוות לפצירת קרטון לפצירת ברזל. הפצירה הרבה יותר כבדה, ולכן כשאת עובדת עם לקוחה אחת, 10 אצבעות, ועוד לקוחה ועוד לקוחה, תקשיבו, זה מעייף. זה כמו שאני תמיד אומרת, מבחינתי במכונת שיוף, אני רוצה ידית קלה, ידית כמו עט, כמו עיפרון. ברגע שאני רואה ידית שהיא כבדה, אני לא אוהבת את המכונת שיוף, כי אנחנו עובדות כל היום, לקוחה אחרי לקוחה. אנחנו רוצות לעבוד בנוחות, בקלות, בלי שיהיו לנו קשיים. לכן מצאתי את עצמי פחות ופחות משתמשת עם הפצירה, עד שבאמת כבר זהו, אני לא משתמשת בה יותר. אבל היה חשוב לי להראות לכם את הסרטון, כי באמת שתכירו את זה, כי זה מאוד חשוב לא רק לעשות לכם סרטונים על סקירות, על מוצרים טובים, אלא גם לעשות לכם סרטונים על סקירות, על מוצרים שאני לא אגיד שהם לא טובים, אני אישית כבונה ציפורניים פחות התחברתי. אז כשאני משייפת, כשאני משייפת בצדדים, אז בעצם מה נוגע בה? הברזל פה. בניגוד נגיד לפצירה שהיא קרטון, אז שום דבר לא פוגע בה, וכשאני עושה ככה זה לא נעים ללקוחה. לכן מהבחינה הזאת אני גם לא אוהבת את הפצירה הזאת, כי היא מאוד קשיחה, מבד זה שהיא כבדה ביד, היא מאוד קשיחה לי פה, ואני כל סיבוב שלי, כל שיוף שלי, זה לא נעים. הברזל לא נותן לי פה אחיזה טובה בשביל לשייף ולא לפגוע בלקוחה. זהו, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.